אבל את יודעת שזה לא טוב? שזה לא בא לך? אז מה התחנה? עכשיו, מה התחנה? כן. רחובות. ומתי מגיעים להרצליה? תתחילי עוד פעם. רוצה להתחיל. עכשיו אנחנו ברחובות, אחר כך זה יהיה לוד, לוד. אחר כך יהיה תל אביב הגנה, אחר כך יהיה קיום ישראלי. נו. ואחר כך יהיה סבתא? סבידור מרכז, כן. ואחר כך יהיה אוניברסיטה, ואחר כך יהיה הרצליה. תודה לאל. הגענו הגענו להרצליה. עכשיו עוד לא, אנחנו עכשיו בינתיים ברחובות. רחובות, אחר כך. עוד פעם אני אספור. עכשיו רחובות, אחר כך יש לנו לוד, הגנה, שלום, סבידור מרכז, אוניברסיטה והרצליה. שישית הרצליה. מרחובות שישית הרצליה. שישית הרצליה. אבל עד רחובות יש עוד תחנה אחת. איזה? יבנה. יבנה? אז יש יבנה, רחובות, עוד 2 תחנות שאני לא ספרתי. זאת אומרת 8 תחנות יש לנו. מאשדוד עד הרצליה 8 תחנות. אוף. לא אוף, זה בסדר גמור. אבל אני רוצה כל רכבת זה 5-10 דקות. כל תחנה. 8 כפול 5 זה 40 דקות. אנחנו נוסעים בערך שעה ו10 דקות. סבתא תראה עם אחת נמצמצת איזה ככה ממצמצים, תסתכלו. אז ככה ממצמצים. בק ככה. טינג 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 טינג